חדשות ולערוס את העונה מחר. מחר כסף חשוב. תודה, תודה לכולם. שיוע, רגע משהו עכשיו עם מזכורות של המשרד. רגע, איציק, שיוע, רגע משהו על המזכורות שיהיה מתואר. יכול להיות שאני קצת יותר נאיבי, אבל בספורט אני יודע שצריך לעלות ולנצח, זה מה שאני יודע. אז זה מה שאני מצפה מכל מי שבקבוצה וכל מי ששייך לקבוצה, בכל משחק, בכל מקום. זה לא משנה אם יש טעם למשחק או שאין טעם למשחק, כל עוד יש טעם בטח ובטח. ואני אומר עוד פעם, יכול להיות שהנאיביות הצליחו בגלל, אבל אני מקצוען. זה מקצוען פשוט בצורה כזו. וזה מה שאני מצפה שיקרה גם מחר. אם זה יעזור ל-X או ל-Y לניצחון שלנו, שכל אחד ייהנה מזה אחר כך. אבל אני אומר עוד פעם, הדברים צריכים להיות מאוד ברורים. ששחקן מתאמן אצלי, ששחקן עולה אצלי לשחק, הוא צריך לחשוב על דבר אחד בלבד, איך הוא מנצח את המשחק. אז כל שאר הדברים באמת חשובים, ובאמת יש להם לפעמים ערכים נוספים, אבל הערך הכי קדוש למי שמתעסק בספורט תחרותי, זה לדעת לעלות, לתת הכל, לעשות את המקסימום, ועם המקסימום הזה אני מאמין שאנחנו גם נצליח ונצליח יפה. השבוע אחרי כפר סבא, אני חושב שנתנו לכם קצת שקט מבחינת האספה של יום ראשון, נתנו לכם קצת, איך אומרים, להתחיל את השבוע בצורה קצת אחרת. זה באמת היה הפסד שני רצוף, אני חושב שזה דבר שחייבים לקטוע אותו עכשיו. אתם עובדים טוב, גם נגד כפר סבא, מי שזה היה למגרש, עשה את הכי טוב שהוא יעבוד. בסוף זה לא הספיק לנו אמנם, אבל אני חושב שהיינו גאים סך הכל מאיך שעבדתם, איך ש... נתתם מעצמכם לטובת ההצלחה של הקבוצה. אם אנחנו נעשה את זה מחר, לפחות באותה מידה, אין לי ספק שאנחנו נחזור הביתה עם החיוך. וזה בדיוק מה שאני מצפה, וזה מה שההנהלה מצפה, וזה מה שרפי וקובי, וגם אוהדים וכולם. רוצים לראות אתכם מצליחים. וכל עוד יש צ'אנס לחפש בטבלה, אנחנו לא נפספס אותו. אנחנו נעשה את הכל בשביל להגיע לשם. יש הרבה קרבות בין הקבוצות שמעלינו, ככה שקבוצות יעמדו מחר נקודות בוודאות. רק אנחנו צריכים לדעת לקחת על פיוט. עכשיו לגבי אדיר, הרבה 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 בריאות, הרבה נחת, הרבה הצלחה. אני חושב שזה הדברים הכי חשובים מעבר להצלחה הספורטיבית. כיף לי שיש שחקנים כמוך בקבוצה, שבאמת תורמים מעצמם למען אווירה טובה, למען הצלחת הקבוצה, שדברים באמת יעבדו כמו שצריך ברמה הכי גבוהה. ואני מאחל לך באמת ליהנות ביום הולדת הזה שחל מחר עם ניצחון. אני מקווה שהחברים שלך יעבדו בשביל זה טוב. אנחנו מחר... תודה רבה לאבי שקדי שהביא לנו עוגה, אחד האוהדים המצוינים. שבאמת דואג לעקוב אחריכם, אליאס, דואג לעקוב אחריכם. וזה לא דבר שמה בכך שאוהד מביא עוגה, בודק ימי הולדת, ואני חושב שזה, אני מקווה שזה איזושהי מסורת, לפחות עד סוף העונה הזו, שהתחלת בה ובאמת היא תימשך. מבחינתי כן. אז באמת הרבה הרבה תודה. וכמובן אתם רשאים לתרום, ואחרי זה להעביר ביקורת כמו שהוא מעביר עליכם. יאללה, שיהיה בהצלחה. אם מישהו רוצה עוד אחד, סימן שאסור פספס אותה. נדירה, האמת שהיא נדירה. טעימה, באמת סוף הדרך. אבי, דיאטטי? לא. אז איך הם ירוצו מחר?